שקרים אתה תיתן לו להכניס לך כמה שנים אתה תברח פה ירדוב אותך שובר אותך מדיש אותך קורא את הנשמה שלך תמיד אומר לך לא מוצלח אין לך כוח לא תפרח לא תגדל אל תשאל אז למה לנסות בכלל שבר לך את הרוח לא נתן לך לנוח העיף אותך מפה לשם כמו עלה ברוח תראה את המלחמה פה מלחמה על החיים רוצים רוצים שונאים מבחוץ ומבפנים וכל המלחמה זו מלחמה על העצבות רוצים שלא תרצה לחיות רוצים שהוא ימות זו שטות אחי זו רדיפה באלימות אתה לא עשית שום דבר תבין את זה פשוט תבין אחי תשמע תקשיב עד שתבין אתן לך דוגמה מה זה נקרא להאמין היה אחד קראו לו נחשון בן עמינדב לפני אותו היום הוא כלום לא היה נחשב לא לגמרי כלום רק הוא היה אדם פשוט עד שבאותה העת פעל בנחישות עמדו העם אל מול הים שבורים ורצוצים ומאחור הגיחו אלפי מצרים על הסוסים בשעקות של קרב שנאה ורצח בעיניים דוהרים קדימה ומקדימה מים ימינה שמאלה אין מצב סגר שם המדבר ומשה רבנו עומד בראש ההר העם בוכים חלקם רוצים לחזור להיכנע חלקם חושבים אולי כדאי לצאת למלחמה נחשון תפס יוזמה לא מובנת במומה הוא הבין בדעתו שלא שייכת לחימה עם ג'ינס ונעליים זרת עצמו למים הלאה הוא צועד לכיוון ירושלים הגיעו לגרון נחשון ספוג במים כל העם בשיגעון בוקע ים בקת הים נפתח לו שביל במים פשוט לא נתפס נס מהשמיים אז מי יהיה נחשון הבא? מי בן עמינדב? מי שיקפוץ למים לא יפחד משום מצב יאמין שיש ניסים יקרא לאלוהים ילך באמונה שלמה יפתח לנו דרכים 12 שבילים ל-12 שבטים לכל אחד נתיב פרטי מלא דברים טובים לכל אדם יש דרך לגלות את הבורא דבר איתו על מה שבחיים שלך קורה תמצא מקום שקט לפרש את הלב לגלות את האמת שהבורא אותך אוהב לכל אחד ניגון אישי ואור מהנשמה הלוואי בכל אחד יזכה לאמונה שלמה הכי גרוע, לשנוא את עצמך זה השקר של העולם, דופק פה את כולם שכולם ירגישו זוועה עם עצמם וזה שקר מתונף כי אתה טוב כל כך יש לך יופי מטורף אחי תשמח יש לך אור אלוקי נשמה טהורה כל אחד מאיתנו מנורה מהירה רק תביא תתכונן אתה כולך טוב באת לעולם עם רצון לאהוב וגם את נשמה זה אותו סיפור הטוב והיופי הוא לאין שיעור הנשמה היא טובה לא אתה בריאתה קיבלת אותה טהורה אין כמותה וזה אור חסדים יש לך כוחות נפלאים התפילה בוקעת את כל הריקים וכל אחד כל אחד יכול לפעול ישועות כי הבורא הוא אב רחמן הוא פילה פלאות הוא ברא ויצר ברחמים את הכל אחי הבורא כל יכול אומר לשם תודה על זה שאני לא שם ומי